בוקר טוב לערוץ הנאות הקטנות של החיים, צומת דוברת. צומת דוברת, אנחנו נוסעים לכיוון לא החלטתי את האמת, אבל נראה לי אתם רואים את הר תבור מצד שמאל, אנחנו נעלה להר תבור. אין ראות יפה היום, זה הבעיה, אין ראות יפה, אין ראות יפה. זה כביש 65, אנחנו בצ'ופי נוסעים פה, הכלבה שלנו החמודה והנאמנה צ'ופי. אלכס גרשטיין, זה סרט מיועד עבורך, חמוד. אדם, אני לא יודע מה יצא ממנו, אבל בואו נראה. הר תבור, כנסיית ההשתנות. הבעיה שאני לא יכול להיכנס לכנסייה עם כלבה, זה בלתי אפשרי. והראות לא מי יודע מה, אבל ניתן קפיצה. ניתן קפיצה ונראה מה מימו. אנחנו עכשיו צומת דמרה ימינה עם בית שרון חרות, זה כביש 716. אם אתם זוכרים טוב, יש סרט פנטסטי של על גלגלים שעשה פה בכביש 716, כביש הייתה לו ראות פנטסטית. לבחור הזה יש כישרון בלתי רגיל וגם מצלמה טובה, ובעיקר יש לו סבלנות לארוך, מה שלי אין. אז מה שאתם רואים אצלי, הנה, מפה דברת זה 26 וקריאת שמונה זה 75. לבחור הזה סבלנות לארוך וכתוביות, לי אין סבלנות לא לכתוביות ולא לבטיח, אצלי זה איך שזה, וזהו. אנחנו נראה מה יצא. עכשיו אנחנו כביש 65, ניסע עד כפר שיבלי, נחתוך, נעלה לכפר שיבלי למעלה ונעלה לכנסיית ההשתנות. שם לא יתנו להיכנס עם כלב, אבל אני סתם אעשה סיבוב, זה מעניין. וזה סרט שמוקדש לאלכס גרשטיין, לצופה הקבוע שלנו והנאמן, וזה יהיה לנו כיף. וחשבתי על משהו שלא הרבה מכירים, אני אראה לכם דרך שנוסעת מדבוריה חותכת לכפר איקסל, זה משהו שרק המקומיים מכירים. ובוא נעלה ובוא נרד, בוא נראה משהו. אני יודע שאי אפשר להיכנס עם כלב שם כי יש נקודות תצפית יפות, אבל לא משנה, אנחנו נהיה שם ביום אחר עם תצפית, אבל מה שמשנה זה הדרך, ונראה איך זה מתפתח. נכון צ'ופי? נכון? נכון צ'ופי צ'ופי? רציתי להשאיר אותה בבית, אבל אמרתי מה? ערב חג, ניקח אותה. נכנסתי לסופרמרקט, קניתי לי בינה צהובה, בגט חם, רוסטק שהוא חצי על קמח מלא, וזהו. מפה שמאלה זה דבוריה וגם להר תבור, הייתם פה את השלט, אבל אנחנו נעשה מסביב כי אני כן, מה נשמע? מה את אומרת? את בסדר? יצאת בסדר? השיפוד יצא בסדר? איפה בדיוק? איפה בדיוק נפלת? וואי, הבנתי. אז הרגשה יותר טובה עכשיו? לא, אז להיזהר, אם אין לך עיניים בראש, אני לא יכול להיות העיניים שלך. אני לא יכול להיות העיניים שלך. טוב, יאללה, תרגישי טוב, אני פה באמצע הנסיעה ואני לא יכול לדבר הרבה, אני פה עם צ'ופי, אז להתראות בינתיים ותרגישי טוב. ולא לעשות עוד פעם שטויות, בסדר? יופי, תיזהרי, תסתכלי טוב טוב לאיפה את נוסעת. זה לא קל ליפול, ובמקרה יצאת עם משהו קל, יכול לצאת משהו יותר כבד. נו? בסדר, אוקיי.
נכון, נכון, נכון. טוב, נחשוב על משהו, יאללה, בסדר, בינתיים להתראות. ביי. טלפונים חשובים, הנה אתם רואים מלפניכם את כפר תבור. אתם רואים את מלפניכם את כפר תבור. כאן יש לנו ימין לנסוע לגזית, לקיבוץ אין דור ולכפר מסר. פה מצד ימין. זה סיפור שאני אספר לכם, את זוכרים את המכשפה מעין דור? ששאול הלך לשאול את הצעתה את המכשפה והלתה לו באוב את אבות אבותיו, שאול המלך הלך לעין דור לשאול את הצעת המכשפה, זה פה בצד ימין. יופי, אנחנו נמצאים פה עכשיו, אנחנו פונים, תסתכלו למורשת הבדואים, לשיבלי. שיבלי זה כפר של בדואים, נאמנים למדינה, משרתים בכוחות הביטחון, ואנחנו מתחילים לנסוע במעלה ההר למעלה, למעלה, למעלה. יש פה מאפיית פיתות נהדרת, אנחנו ניכנס, נקנה פיתות ב5 שקלים, כמה פיתות שיהיה לנו. יש פה תכנון בנייה, אתם רואים איזה יופי פה זה נראה. השקיעו פה בגינון, כפר שיבלי, שיבלי זה על שם שבט שיבלי, שבט, הרי הבדואים מפוזרים בשבטים, שבטים, שבטים. אז יש גם לא רחוק מפה בצומת נהלל, יש אל-הייב. אל-הייב זה כפר גדול, וזה שבט אל-הייב, שבט שיבלי. הבדואים הם נאמנים למדינה, כמו שאמרתי, ויש לי פה 3 חברים שגרים כאן. אני לא הולך לבקר אותם כי בטח הם עובדים. יש פה הרבה מסעדות, יש פה מורשת הבדואים, יש פה המון המון אטרקציות לאנשים. אני לא שרים פרומושן לתיירות, זה לא התפקיד שלי, אבל בסך הכל אני נהנה פה מהדרך לא פחות טוב מכם. הנה, עוד סיבוב להראות לכם את הסיבובייה. כן, יש לנו פה כפרים, אתם רואים את השדות? היום אין ראות מי יודע מה, אין ראות לצערי. אין ראות, אבל גם טוב, גם טוב. אבל היות שהסרט הזה מוקדש לאלכס גרשטיין שלנו, אז והוא צופה נאמן ויש לו שאלות מעניינות, ואני שמח לשתף איתו פעולה. ושוב פעם אני רוצה לתת קרדיט ענק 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 לאל גלגלים. אל גלגלים, הבחור הזה, את האמת זה בהרבה בהשראתו, אני בכלל הייתי בכלל בכיוון ולאט לאט עקבתי אחריו, אבל אני שוב פעם לא מתחרה איתו. אין לנו שום כוונה להתחרות. תראו איזה יופי מבנה על הקיר כאן, מבנה על הקיר שיש בו כל מיני ציורים ותבליטים, אתם רואים פה בצד ימין? רואים? זה מאוד יפה, זה מאוד קשור למסורת שלהם. אם אנחנו מתקרבים, אנחנו רואים מועצה מקומית, מורשת הבדואים, כמו שאמרתי, מעל תבור, אום אל ראנם, אום אל ראנם, מפה אף, לא היה פעם קישור, זה גם אום אל ראנם, זה גם יישוב בדואי, וזה מאוד מעניין פה מצד שמאל, לא היינו פה. זהו. זהו, יישוב פה מאוד יפה, מאוד תוסס, מאוד נראה יפה מאוד, באמת מאוד נחמד. אנחנו פה לבדנו, זה, היום זה ערב חג שבועות שנת 2017. מסעדת השף. אחר כך אנחנו נעשה משהו מאוד מיוחד מלמעלה. תקשיב לי, אתם רואים הכל ריק, יפה, שעת בוקר, מה שעכשיו, בכלל 8:21, 8:21 בבוקר. טוב, בואו נחזור לעניין של הגלגלים. אמרתי לכם, אני קיבלתי המון המון השראה פה מהבחור הזה, ויאמר לזכותו,
אני פה לא סוטה מהכביש, אבל פה ראיתי מסגד יפה קצת ימין. הנה המאפייה סגורה, זה רמדאן, אז המאפייה בכלל סגורה, זה רמדאן היום, שכחתי איזה בטטה אני, שכחתי. הנה חבר שלי פה גר בצד שמאל, היום זה רמדאן, אז בגלל זה הרוב בבית, מי שלא צריך לא יוצא, כל המסעדות הכל סגורות, אנחנו מטיילים להנעתנו. כפי שאמרתי, איזה יופי, ראיתי משהו יפה. ברשותכם עשה סיבוב אלכס, ברשותך אני עושה סיבוב, כן? משהו נחמד, מין עלייה פה ימינה, תכף תראו, לבתים חמודים, אנחנו נעלה, נעשה סיבוב ונחזור. הנה, זה מה שראיתי, בוא נראה. טוב, השוני ביני לבין על גלגלים, על גלגלים זה, הנה הגענו עד הסוף, אין פה לא ימינה ולא שמאלה. על גלגלים ממנו שלקחתי את ההשראה, כי הוא פשוט הביא אותי להרבה מקומות. הנה, כל היופי שאני עכשיו מראה לכם זה השוני ביני לבין בין גלגלים. על גלגלים הוא מראה לנו את היופי של הארץ בדרכים הראשיות והלא ראשיות. אני קצת יותר משוגע ממנו, אני גם מדבר וגם מקשקש וגם כל מיני דברים, ומה שאנחנו רואים שם ממול, עם מי שיש לו עין חדה, אני לא יודעת כמה רואים את זה ממול, זה הכפר הצ'רקסי קמה, לא קנה, קמה, כפר הצ'רקסי קמה שמה, וזה גם כפר מאוד מאוד יפהפה. אני זהו, חזרתי לכביש הראשי, עכשיו אני כמובן אכתוב פה לפני שיהיה ראשון בנסיעה, אני לא כל כך אוהב מכוניות שנוסעות לפניי. אנחנו נעלה באופן עקרוני, חשבתי לעלות להר תבור למעלה וגם נרד אותו, עכשיו אני אעשה עצירות קטנות אבל לא אפסיק את הצילום, אני אצלם פה ושם, לא אפסיק את הצילום, ויכול להיות שכן, ואז נראה. בקיצור, אז כמו שאמרתי, על גלגלים הוא ערוץ יותר ממוסד, יותר מסודר, הכל אצלו טיפ טופ, הוא עושה עריכה יוצאת מן הכלל, אני לא עורך כלום. אני אולי פרט משירים מסוימים שנכנסו פה ואני מוריד אותם כי באים אחר כך בתלונות אליי, או איזה משהו שאני, משהו פרטי לחלוטין, אני פשוט משאיר את הסרט כמו שהוא, לא עורך, לא מוסיף צבעי, לא עושה שום דבר, כלום, משאיר אותו איך שזה, להנעתי, וזהו. אני גם תמונות, למרות שתמונות אני מצלם ברול לפעמים ואני מצלם בג'פג, לא עושה שום משהו מיוחד, מצלם את זה כמו שזה וזהו. עזוב, אתם תדעו להבדיל את ההבדלים, רובם כן, רובם לא, מעטים בודדים כן, זה שוב פעם, זה לא רק למשוגעים לעניין, וטוב שכך שעל גלגלים הבחור הזה משקיע ומוסיף כתוביות ומוסיף מידע וכל זה, אצלי זה משהו אחר, זה מידע ורברלי, אתם נמצאים איתי, אתם וצ'ופי קיצים איתי בנסיעה ואנחנו נהנים, נהנים די יפה. כפי שאתם רואים, הנסיעה עדיין ארוכה פה, אנחנו עדיין לבד מכביש מלפנינו, בטח יהיו צליינים, תיירים, לא פותחים את הכנסיעה נדמה לי לפני 9-10, אז אין בכלל עניין להיכנס, רק נעלה למעלה ונרד למטה.
הלאה, איפה שחברי גר? כן, הוא לא פה. אז את התבלבלתי, סליחה, הלאה מתן. רמדאן כרים. כן, אני מטייל, מטייל, שבלבלתי, התבלבלתי. תודה רבה, תודה רבה. בלבלתי עם מישהו שאני מכיר, לא חושב שאני. אני אראה לכם משהו מעניין, אני אראה לכם את הכפר אילות. אילות, אילות, אילות. תכף נראה אם אני יכול. איזה יופי כאן, תראו איזה פסטורליה. הנה מרכז של הבדואים, מרכז רוח. עכשיו הכל רמדאן, הכל כזה על מי מנוחות. איזה יופי של טירה, והגענו כנראה לסוף. ועוד מעט אנחנו נתחיל בטיפוס להר תבור למעלה, ואחר כך נרד אותו למטה, נרד איתו למטה. הופ הופ הופ. טוב, אני לא רואה אפשרות שאני אוכל להראות לכם את אילות מרחוק. יכול להיות שאנחנו נהיה למעלה נראה אותה. אני רואה את זה מכאן, בואו נראה אם אפשר לראות את זה מכאן. או, תראו כמה אוטובוסים, תסתכלו בצד ימין. רק רגע, הנה, אני יכול להראות לכם את אילות. סליחה? הנה, כאן. אני בא לפה, הנה אילות. אתם רואים את אילות? רואים אותה? רגע, אתן לכם זווית יותר טובה. אלכס, אתה רואה את אילות? כפר ערבי הכי גדול באזור נצרת. אתה רואה אותו? ו... אוי, יש לנו תיירים, תראו איזה יופי. הנה תיירים, הנה אילות, בוא אני אראה לכם את זה. אז הכנסייה כן פתוחה. הנה אילות. הנה אילות. איך זה? יפה! אתם רואים אותו ברקע? יפה. אוי אוי, כמה שערות יש לכלבה. זה בית קפה קטן, איזה יופי. הם תיירים, צליינים. מאיפה אתם? שלום. הם מארצות הברית. You're from the United States? Yes. Welcome to our country. God bless America. God bless America, really. תראו כמה אוטובוסים. בואו נעשה סיבוב קטן. או, תראו כמה אוטובוסים, אתם רואים כמה תיירים. אלכס, כל אלו באו בשבילך, אלכס. הסרט הזה מוקדש לאלכס גרשטיין, הצופה המתמיד שלנו. הופה, אנחנו נכנס מפה ואנחנו נתחיל לעלות להר תבור. להר תבור. הופה, עוד אחד. הנה הפנייה להר תבור, זה הר השתנות, בקיצור יש מידע מהכתובים כי ישו הגיע לכאן והוא השתנה וזה נקרא כנסיית ההשתנות. או, יש לנו גם אנשים שעולים, תראו איזה יופי, אנחנו נקשקש איתם. בואו נראה הם עולים, בואו נראה מאיפה הם. נראה מאיפה הם. הנה הם עולים בשקט, יפה. פי, זה אמיצים. איזה אמיצים. אתם רואים? גוד מורנינג. הנה מכוניות יש במול. פה אי אפשר לעצור לצלם, רק בנקודות מסוימות. ראיתם?
איזה יופי, תראו את זה, כל העצים, הכל כזה מוצל, כל כך יפה. אוי, יהיה לנו סיבוב יפה למטה חזרה. וואה, וואה, תראו, הנה אתם שומעים את הכלבה שלנו פה, הנה צ'ופי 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 צ'ופי. רגע, הנה, אחר כך אנחנו נרד ונתחבר לכביש היותר יפה, זה סיבוביה, תראו. אלכס, היית פה אלכס? בסיבוביה? לא היית. מה אתה אומר על הסיבוביה אלכס? תרשום לנו איזה חוות דעת. איזה צל יפה, איזה יופי. הנה מכאן יש אפשרות, אם הולכים, באים לפה ואז הולכים פה ברגל ומצלמים, ואנחנו לא נעשה את זה. אוי, איזה יופי, תראו, תראו, תראו. אוי, אוי, אוי. פה אלו עובדים בעליות וירידות, חלק מהדברים יש לנו קצת שמש בעל העיניים, מצטער, אין מה לעשות, אבל בירדך היא חזרה זה יראה שופר עד שופר. אלכס, סבוביה, איזה יופי, תראו איזה יופי. זה טיול של חג שבועות שאנחנו עושים לכנסיית השתנות. אוי, רואים את אילות, רואים פה, רואים שם. וואלה, הנה פה אני עומד שנייה בדיוק בסיבוב. הנה פה יש לנו אפשרות לעמוד. הנה פה תראו קצת את הנוף ממה שאתם יכולים לראות. אתם רואים את עפולה עילית, גבעת המורה, כפר נין, פולה. תהנו בינתיים, אני לא מחבא. תהנו. אלכס, איך הנוף? אלכס, לא אמרת לנו איך הנוף. אמרתי לכם, זה סרטון. אם אתם הייתם רואים מה שאני רואה פה למעלה, אני מקווה שאני אוכל לצלם את זה יותר הלאה. רואים את העמק, לא רואים הכי טוב, אבל גם יותר טוב מכלום. הנה, בואו נראה מה יכולים לראות פה עד שיבואו יתרטרו לנו את המוח בנסיעה. אתם רואים את אילות? וואי, איזה יופי. רגע, אתם יכולים לראות כאן את נצרת? נצרת רואים, את אזור קריית הממשלה פחות או יותר. קשה לראות אבל אני רואה. וואי, איזה יופי. ואילות, עכשיו אנחנו נמשיך למעלה.
יש לנו עוד פעם סיבוביה,